ברוכים הבאים לגן כל פעמונים. לכל פעמון בגן שלנו יש ניגון מיוחד משלו. הילדים שמתחנכים כאן גדלים ויוצרים חיבורים מעניינים. הילדים לומדים לשיים רגשות ולומדים לשיים רגשות של ילדים אחרים. הילדים פה בגן מקבלים כלים רגשיים שעוזרים להם לצמוח למבוגרים שהם. הילדים גדלים ויוצרים חיבורים יחד עם הגן השכן שלנו. הם משתתפים בפעילויות משותפות לאורך השנה כולה. הם נמצאים בחצר בית התה המשותפת שלנו. שם הם לומדים, נעזרים זה בזה. אצלנו בגן גדלים ילדים שאביהם מגויס. אנו תומכות בילדים הללו, במשפחות הללו. הילדים אצלנו בגן מתחנכים על אהבת השם, אהבת התורה. הם גדלים ולומדים את סיפורי התורה בדרך חווייתית. כולנו תפילה שנשוב שוב לשמוע את כל הפעמונים שבמעיל הכהן הגדול מנגנים שוב ברחובות ירושלים הבנויה.